לגבי בדיקת עדכונים, למרות שהפייר אמור להתעדכן אוטומטי, ניתן להיכנס ידנית לתוך All Programs, תיקייה שנקראת Fiery. בתוך התיקייה הזאת יש לשונית שנקראת System Updates. יפתח לכם חלון שמאפשר לכם ללחוץ על Check Now. No new updates are available for the system. כלומר, כרגע אין עדכונים, אבל במידה ויהיו אתם תוכלו לראות אותם, ויש גם אפשרות להיכנס כרגע ל-History ולראות את כל העדכונים שהפיירי קיבל במשך הזמן. זה דבר שמומלץ לעשות אחת לשבועיים שלושה. דרך נוספת לבדוק עדכונים, במידה ומשום מה תקבלו כאן הודעת שגיאה, לפעמים השרת של פיירי ימוס ולא ניתן להיכנס ולראות, כנסו פשוט לאינטרנט ושמו למעלה 127.0.0.1, פשוט ככה ישר בלי www בלי כלום, תנו enter, לשונית של קונפיגר, check for product updates, ולאחר כמה שניות יופיע חלון עם כל העדכונים הרלוונטיים. במידה ואתם לא בטוחים, כי יש פה עדכונים שאסור לכם לעשות, אז אל תעשו את זה, אבל רוב העדכונים הם עדכונים רלוונטיים וחיוניים ונחוצים לפיירי. כאן למשל אנחנו רואים כמה עדכוני זיפ שקשורים בעיקר לעדכון הדרייבר למערכות מקינטוש של המערכות חדשות יותר של ווינדוז. יש פה פאץ' שמסתיים ב-exe, שהוא פאץ' שמיועד להתקנה, אלא שיש פה ממש אזהרה, או לא אזהרה, מדבר על התקנה שתואמת לגרסה יותר ישנה של הסטוק לייבררי, ולכן אין צורך להתקין אותו. ולכן אם אתם לא בטוחים, אל תעשו התקנה על דעת עצמכם. אם כי שוב, השיטה הזאת של All Programs, Fiery, System Updates ו-Check Now היא שיטה בהחלט בטוחה. אם לא יהיו פאצ'ים רלוונטיים, הם לא יופיעו כאן ואין חשש אפשר להתקין אותם. דבר נוסף שקיים במערכת הוא Fiery Software Manager. פתיחה של החלון הזה למעשה תראה לכם האם הגרסה של ה-Command Workstation, של ה-Hot Folder ושאר האפליקציות שמותקנות, האם הן מותקנות. אין צורך להתקן לא את ה-Remote Scan ולא את ה-Printer Delete Utility, אלא לוודא שה-Extended Application, ה-Command Workstation וה-Hot Folder up to date. במידה והם לא היו up to date, הייתה כאן אפשרות לעשות התקנה, גם את זה מומלץ פעם ב. לבצע בדיקה, אם כי Command Workstation הבא, הגרסה הזאת אגב הגרסה האחרונה 580.39.0.2, הגרסה הבאה שתצא אני מניח בעוד זמן רב ביותר. זה לגבי עדכונים של הפיירי.